שלום, היום אני אעשה סרטון קצר על הנגרים שיש לי. בעצם תסתכלו, הנה, זה חצי, זה נדיר, כל זה נדיר, וכל השאר לא, נדיר, ונדיר. זה מהגיליון. השאר קיצץ לא. נדירים. מתנה, שיער, מתנה. לא נדיר. זה נדיר, זה חצי. כל זה נדיר. חצי מזה נדיר. על החולצות. רקעים. אביזרים. מה עוד לא? נעליים, נכון? נעליים נדירות. צבעים לי. אין לי. טוב, מנועים. נכון, אתם תמיד רציתם צבע שחור? אז קלטו. יהיה צבע מיוחד כזה, שהוא כזה חום. כזה. אז כשאתם לוחצים עליו, תסתכלו מה קורה להם. כמעט הוא נהפך להיות שחור. הבנתם? אין צבע שחור, רק חום. טוב, להתראות בפעם הבאה.